כאשר התקשורת משמשת שופר לבעלי ההון ומכריזה בכל הזדמנות כי האבטלה ירדה והצמיחה הכלכלית מניבה פירות גם לאזרח הקטן, עומדים פעורי פה אזרחים רבים, עובדים שאין להם עבודה ותוהים מה לא בסדר איתם. איתם הכל בסדר, הבעיה אינה אצלם, אלא במדיניות החברתית-כלכלית אשר הפכה את רוב העובדים במשק לעבדים בעל כורחם ואת החברה לכזו שמערימה קשיים על אלו שאינם עובדים לחזור לעולם העבודה. הייתי מורה מקצועית, מחנכת, הייתי מנהלת הפקה בתיאטרון הסמטה במשך 5 שנים, עבדתי במפעל אצלנו, במפעל לפלסטיק בפרסמו, גם כן 4 שנים. אני מהנדס תעשייה וניהול. עבודה מול הלקוחות של הארץ. התחושה הזאת של להיות שכירה ופה מקצצים, ושם מקצצים כלים. הציפייה שלי זה באמת למצוא את עצמי במקום הרבה יותר רציף כלכלית. לפני כן עבדתי במציאות זו, כאשר הוואקום מתמלא בעמותות שתומכות באוכלוסיות מוחלשות, לא נותר למעמד הביניים, עובדים שכרגע אין להם עבודה, כלום מלבד להתאגד ולסייע זה לזה במציאת עבודה. הג'וב קלאב, פרקטיקה של התאגדות עובדים שאין להם כרגע עבודה, מופעל מספר שנים במרכז הארץ. בחודש מאי פתחו תושבי כרמיאל מועדון כזה גם אצלם. אני מגיעה לפגישות בכרמיאל מקריית מוצקין. התחלתי את המפגשים שבועיים בערך אחרי שהתחלתי להיות מובטלת, ממקום של הבנה ששוק העבודה מאוד השתנה, ואני מחפשת איזשהו אופן או איזושהי דרך לייצב את עצמי מבחינת תעסוקה, ולא למצוא את עצמי עובדת 4 או 5 שנים במקום אחד, ואחר כך מחפש את עצמי במקום אחר. הגיל כבר מתחיל לעשות את שלו. כשאדם לא עובד, הוא נמצא בהרבה מאוד בדידות. אנשים נמצאים בדרך כלל בבתים שלהם, מחפשים עבודה בין המחשב לפקס לאינטרנט, והתמיכה הקבוצתית בעצם פותחת אותנו גם להגדרה של מהם סוגי התעסוקה שאנחנו מחפשים, וגם האופן שבו אנחנו מחפשים. אחד העוגנים של הפעילות הקבוצתית של הג'וב קלאב בנוי על רשת קשרים, ובגלל ששוק העבודה רק בחלקו מפורסם בעיתונים, אנחנו מוצאים כאן את עצמנו בודקים למי יש קשרים איפה, ולפעמים זה קצת עוזר. בחורה אחת הגיעה למסקנה שבעצם מה שהיא צריכה לעשות זה לפתוח עסק עצמאי. אז היא הייתה פה, הקבוצה עזרה לה בהתלבטויות שלה, החליטה לפתוח עסק ופתחה אותו, והיום היא עצמאית. כל מפגש מתחיל בסבבים קבועים של הצגה עצמית. כל אחד מציג את עצמו, גם את הכישורים והמיומנויות שלו וגם את הניסיון התעסוקתי, בצורה ממוקדת, תמציתית, דקה אחת לכל סבב, ואנחנו ממש רואים שיפור ממפגש למפגש. ההצגה הזאת נעשית יותר ברורה, יותר טובה. בסיום כל מפגש אנחנו רושמים לעצמנו איזה משימות, מה נעשה השבוע לצורך העניין הזה, לצורך מטרת חיפוש העבודה. אנחנו מדברים על משימות שאפשר ממש למדוד אותן, משימות כמותיות, מתידות, ובמפגש הבא אנחנו מתחילים את המפגש בדיווח מה עשיתי. בג'וב קלאב עולים נושאים חברתיים שמשקפים את העובדה שהאבטלה היא חלק ממדיניות. אנחנו עובדים על הרבה נושאים חברתיים אקטואליים ומלבנים את הבעיה מכל הזוויות. תוך כדי הקבוצה, כנראה שזה די הבשיל בי, אני הולכת ומגלה שאני לא רוצה להיות שכירה במשרה מלאה במקום אחד. מה שהכי משמעותי בעיניי בעצם בג'וב קלאב זה העובדה שאנשים רואים פה דברים שהם לא ראו קודם. זאת אומרת, אם הם היו רגילים לחפש בדרך מסוימת עבודה, או לנהוג בדרך מסוימת על מנת לחפש עבודה, או לחשוב בדרך מסוימת מקובעת על עצמם, פה מקבלים המון אפשרויות אחרות, הם מגלים עולם חדש של אפשרויות איך אפשר לחפש עבודה. אני מקבלת כאן הרבה מאוד ביטחון לדרך שבה אני הולכת. אני מקבלת כאן הרבה מאוד אהדה והרבה מאוד יכולת למצוא את הכיוון באמת שמתאים לי ולא... נפגשים, תומכים אחד בשני, חושפים קשרים תעסוקתיים, משפרים מיומנויות ומעלים את התודעה של החברים לגבי מקורה של האבטלה. המפתח, לא להיות לבד, לשבור את הניכור ולהחזיר ולו במעט את הסולידריות העבודה.